Do you feel the vibes? אז מה כוכבים, כאן גמרקינג בסרטון חדש. והיום אנחנו נבדוק איזה סוג כלב אתם, אז בואו נתחיל. שאלה ראשונה, באיזה בית היית מעדיף לגור? אופציה ראשונה, בית בשלג. אופציה שנייה, בית על גלגלים. אופציה שלישית, וילה מפוארת. אוקיי, אז אני חושב שאני אבחר בווילה המפוארת. אז בואו נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה היא, כמה פעמים אתה עושה כושר ביום? בשבוע, סליחה. פעם, פעמיים, 3 פעמים או יותר, או הליכה מהספה למקרר נחשבת? אני אומר שאני אקח את 3 פעמים או יותר. אם היית יכול לקפוץ למכונת זמן ולחזור לתקופה אחרת בעבר, באיזה תקופה היית מבקר? אופציה ראשונה, הייתי שמח לבקר בתקופה בעיקר בשביל האופנה. אופציה שנייה, הייתי רוצה לחזור לתקופת קום המדינה ולפגוש את כל מנהגינו מפעם. אופציה שלישית, הייתי רוצה לחזור כמה שיותר אחורה ולראות את הדינוזאורים. אופציה רביעית, תמיד רציתי לראות את האימפריה הרומית או את יוון העתיקה. אופציה חמישית, אשמח לבקר במצרים העתיקה ולראות את בניית הפירמידות. אופציה חמישית, מעניין אותי לחוות את תקופת הרנסנס באירופה. אוקיי, אז אני חושב שאני אקח את הדינוזאורים כי זה הדבר הכי מעניין כאן. עד כמה אתה משקיע במראה שלך? אופציה ראשונה, אני מתעורר, משדר את השיער ויוצא מהבית. אופציה שנייה, אני מבלה שעות בכל בוקר מול המראה. אופציה שלישית, אני מנסה להיראות כמה שיותר ייצוגי. אז אני מתעורר בבוקר ומסדר את השיער ויוצא מהבית, אז נבחר באפשרות הזאת. האם לדעתך אנשים אחרים מבינים אותך ואת מה שעובר עליך? אופציה ראשונה, אנשים בהחלט לא מבינים אותי רוב הזמן. אופציה שנייה, אני מרגיש שאנשים מצליחים להבין אותי לרוב. אז אני אבחר באופציה השנייה כי אני מרגיש שכן מצליחים להבין אותי. כיצד חברך היו מתארים אותך? אופציה ראשונה, חבריי יגידו שאני אנרגטי. אופציה שנייה, חבריי יגידו שאני חכם. אופציה שלישית, חבריי יגידו שאני ביישן. אופציה רביעית, חבריי יגידו שאני מצחיק. אופציה חמישית, חבריי יגידו שאני סובלני. אופציה שישית, חבריי יגידו שאני נאמן. אז לדעתי, החברים שלי יתארו אותי שאני מצחיק. במצבי לחץ עדיף אופציה ראשונה להילחם. אופציה שנייה לברוח. אז אני חושב שבמצבי לחץ צריך להילחם. האם תעדיף לעצב מחדש את ביתך בעצמך, או שתשכור איש מקצוע שעשה זאת במקומך? אופציה ראשונה, ברור שאשכור מישהו אחר שעשה עבודה מקצועית. אופציה שנייה, אני אהנה יותר לחיות בבית שהצבתי וסיפצתי בעצמי. אז אני אבחר באופציה השנייה, כי זה יותר כיף לעצב ולשפץ בעצמנו, שנהיה גאים בעצמנו ולא במישהו אחר. אם
היית יכול להחליף מקצוע? באיזה סוג של עבודה היית רוצה לעסוק? אופציה ראשונה, לפעמים אני חושב שהייתי צריך לחתום קבע בצבא. אופציה שנייה, הייתי רוצה לעסוק בהצלת חיי אדם. אופציה שלישית, עבודה אחרת, הייתי מעדיף לא לעבוד בכלל. אופציה רביעית, הייתי פותח עסק קטן משלי. אופציה חמישית, איזה אני חושב שמתאים לי להיות שחקן או בדרן. או מתאימה לי עבודה עם ילדים. אז אני אבחר הייתי רוצה לעסוק בהצלת חיי אדם. האם אתה מעדיף להנהיג או ללכת אחרי מישהו אחר? אופציה ראשונה, עדיף ללכת אחרי מישהו שיודע מה הוא עושה. אופציה שנייה, אני מנהיג מלידה. אז ברור שאני אבחר באופציה השנייה, אני מנהיג מלידה. בגלל שאם אתה תאמין בעצמך, אז אתה תוכל לעשות הכל ולהנהיג. איזה מצב מבין הבאים מציק לך יותר? אופציה ראשונה, כשאין לי מה לעשות. אופציה שנייה, כשיש לי יותר מדי מה לעשות. או אופציה שלישית, כשאומרים לי מה לעשות. לי הכי יציק כשאין לי מה לעשות. מה חשוב לך בחברך הטוב ביותר? אופציה ראשונה, שיהיה נבון וייתן לי עצות טובות כשאני מתלבט. אופציה שנייה, שתמיד יהיה לצידי ושנעשה הכל ביחד. אופציה שלישית, שיהיה ספורטיבי ותחרותי ושיאתגר אותי. אופציה רביעית, שיהיה נאמן וידע מתי לתת לי מרחב. אופציה חמישית, שיגן עליי ויהיה שם כדי לנחם אותי כשצריך אותו. אופציה שישית, שתמיד יפתיע אותי ויגרום לי לעשות דברים חדשים. תקשיבו, אני מתלבט בין האופציה השנייה לחמישית. אני חושב שחשוב לי שבחבר שלי שהוא יגן עליי ויהיה שם כדי לנחם אותי כשצריך אותו. אז אני אבחר באופציה החמישית. כיצד תעדיף לבלות את יום החופש שלך? אוקיי, סליחה שאתם לא ראיתם את השאלה, בגלל שהיה לי בעיה בטלפון וזה הגדיל לי את המסך, ואני מצלם מהטלפון בגלל שהתוכנת צילום שלי במחשב היא לא עובדת. אז מי שמכיר תוכנות צילום טובות, אז שיכתוב לי כאן בתגובות את השם שלהם ואני אנסה אותם. טוב, אז השאלה היא, כיצד תעדיף לבלות את יום החופש שלך? אופציה ראשונה, אפגש עם חברים לכוס קפה. אופציה שנייה, אוכל לבלות יום שלם משינה בתוך המיטה. אופציה שלישית, אעסוק בתחביבים שלי. אופציה רביעית, אבלה זמן איכות עם המשפחה שלי. אופציה חמישית, אמשיך לעבוד, אני לא אקח יום חופש. אופציה שישית ואחרונה, אדאג לניקיון הסדר של הבית. אני חושב שאני אעסוק בתחביבים שלי, אז אני אקח את האופציה השלישית. אשלם את המשפט, יום שלם בעבודה הוא. אופציה ראשונה, מענה. אופציה שנייה, לא בעיה. אופציה שלישית, משעמם. אופציה רביעית, מיותר. אופציה חמישית, בודד. אופציה שישית, מלחיץ. אז אני אבחר במיותר. והשאלה האחרונה, מהי לדעתך העצה החשובה ביותר לחיים מבין הבאות? עוד פעם סליחה, היה לי עוד בעיה בטלפון שזה הגדיל לי את המסך,
אז הנה השאלה, והשאלה הייתה, מה לדעתך העצה החשובה ביותר לחיים? אופציה ראשונה, עליך להשאיר מאחור מורשת מפוארת שדברו עליה למשך דורות. אופציה שנייה, עליך לעשות כל שביכולתך על מנת להשאיר את חייך בחוויות חדשות. אופציה שלישית, עליך ליצור כמה שיותר חברויות ולהכיר כמה שיותר אנשים כדי לחוות את החיים במלואם. אופציה רביעית, עליך לעבוד קשה ולהשאיר את העולם במצב טוב יותר משען כשנכנסת אליו. אופציה חמישית, עליך למצוא את הנשמה התאומה שלך ולחיות את חייכם יחדיו באושר. אופציה שישית ואחרונה, עליך לא לעשות דבר, פשוט לחיות את החיים ברגע לרגע. אז כמובן שאני אבחר באופציה השלישית. לחץ כאן כדי לראות את התוצאות שקיבלת. יש לך אופי של גולדן רטריבר. בוא נקרא מה שכתוב עליי. אתה יודע בהיותך אדיב, עדין וחם, וייתכן שמעולם לא פגשת אדם שלא חיבבת. אתה מעדיף לבלות את חייך בעשייה וביחד עם האדם האהוב עליך, בין שזה בן או בת הזוג שלך, ובין שזה החבר הכי טוב שלך. אתה תמיד יודע כיצד ליהנות איתם. אתה יודע, אתה חכם ועובד קשה כשצריך, אך זה רק משום שאתה יודע שהעבודה הקשה תאפשר לך גם לשחק וליהנות יותר אחרי שתסיים. אז כן חברים, לי את לגולדן רטריבר, ותכתבו לי בתגובות איזה סוג כלב יצא לכם, ומי שלא עשה סאב אז ישים ויפעיל את הפעמון. אז יאללה ביי.